פרשת וירא. הרב שחס, זכרונו לברכה, היה אומר לנו תמיד שספר בראשית זה ספר המוסר הכי טוב שיש. הספר בראשית היה מונח אצלו על הסדר תמיד. ספר המוסר. וכותב רבינו בחיה, גדולי רבותינו הראשונים, שהתורה לא סיפרה כלום על הדרגות הרוחניות הגבוהות של האבות הקדושים. לא סיפרה. לא סיפרה התורה שאברהם ישב 10 שנים על שמירת אמונה. לא. התורה לא סיפרה שאברהם מסר עצמו לזרק לכבשן האש על ידי נמרוד ולא לסגת מהאמונה. לא כתוב, זה תורה שבעל פה. אבל מה התורה כן תיארה? אומר רבינו בחייה, התורה תיארה את כל האבות שלנו, את המידות הטובות שלהם. כדי שאנחנו נלמד מעשה אבות, סימן לבנים. בתורה כל מילה מחושבת. מה זה? והוא יושב פתח האוהל. הוא יושב. אכפת לאיפה הוא יושב? זאת אומרת, הוא ישב בחוץ, ושמה תאמרו היה קריר, הייתה רוח נעימה, לא, כחום היום. כחום היום פירושו, היום הכי חם. אז הוא יושב בחוץ, למה לא בתוך אוהל? בשמה המציאו אוהלים? קצת צל. התשובה, הוא מחפש אורחים. הוא כל היום יושב, אף אורח לא בא. אולי ברחוק הוא יראה מישהו. ופתאום הוא רואה. וירא תקרתם פתח האוהל. ויאמר, אדוני, אם נמצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעבדך. יש לו איזה בקשה. בקשה שבן אדם ב-99, עם תחבושת, על הברית מילה, הוא מוכן לרוץ בשבילה. החוק, למי? לא לאיזה עשיר גדול, לאיזה נשיא. נושא אנשים אנונימיים. ומה הוא צריך? יש לו כבוד, יש לו משרתים. עשיר גדול. אם נא מצאתי חן בעיניך, אתם שומעים. לשון תחנונים, תחנונים. אנה תעבור מעל עבדך, יוקח לאותם. אני רוצה לעשות איתך חסד. תעשה לי טובה, תשתף פעולה. ותבוא אצלי הביתה, ואני אכן לך ארוחה, או איזה ארוחה. כתוב, לקח 3 עגלים, שחט כל אחד שיהיה בשבילו לשון. מסעה הכי טעים. מה התורה מתארת כאן, רבותיי? מה התורה רוצה למד אותנו? עד כמה בן אדם צריך להתאמץ למצווה? ולא מצווה שהיא חובה. מצווה שהיא רשות. יש חובה להניח תפילין וכיוצא בדבר. תקוע שופר. נו, באורח, נו, מצווה גדולה וחשובה. תראו עד כמה אברהם תורח. לרוץ ולבקש ולהתחנן מכמה ערבים באו לכל אצלי. וכפת לחם, צעדו לבכם, על כן, עברתם על עבדכם. איך הוא מכנה את עצמו? עבד שלהם. של מי? כמה אחי פחי? כמה אנשים עובדי עבודה זרה שרואים אבק על רגליהם? אז תבינו מהו המהלך של התורה. אנשים שמנוגדים לו לגמרי לגמרי בצורת החיים, הוא אבי המאמינים והם עובדי עבודה זרה.